מחלת ריאות חסימתית כרונית לסוגיה השונים היא מחלה נפוצה הנגרמת במרבית המקרים כתוצאה מעישון ומתאפיינת בפגיעה ביכולות הריאות לפעול ולמלא את תפקידן. זוהי מחלה קשה, הפוגעת מאוד באיכות חייהם של החולים, אבל באמצעות טיפול מקיף ורב מערכתי בשלביה המוקדמים של המחלה ניתן להאריך את תוחלת החיים ולשפר את איכותם. על אופן הטיפול במחלה בסרטון הבא. הטיפול במחלת ה-COPD נקבע לפי שלב המחלה. שלב המחלה נקבע לפי מידת התלונות של החולה, ככל שהוא חווה יותר קוצר נשימה, יותר שאולים ובשלב יותר מתקדם, כמו כן לפי חומרת ההתקפים של המחלה, וכמובן התפקודי ריאות. בכל החולים אנו ממליצים על הפסקת עישון. הפסקת עישון בכל שלב עוצרת את קצב ההידרדרות של החולה ומביאה לשיפור תפקודי. בנוסף, לכל החולים מומלצת פעילות גופנית מבוקרת. כאשר המחלה מתקדמת והחולים חווים קוצר נשימה או שיעול, מומלץ לקחת משאפים קצרי טווח שעוזרים באותו רגע לחולה. אם המחלה הולכת ומתקדמת יותר, אנו ממליצים טיפול במרחיבי סימפונות, ארוכי טווח, דהיינו פעם או פעמיים ביממה. כמו כן מומלץ טיפול בסטרואידים במשאפים שעוזרים לטיפול בדלקת שיש בדרכי האוויר. כאשר המחלה מתקדמת והחולה גם חווה החמרה בתפקודי ריאות ואשפוזים, מומלץ גם לשלב שיקום ריאות בתוך הטיפול בחולה. שיקום ריאות הינה תוכנית ייחודית שמבוצעת בדרך כלל בבתי חולים. החולה מגיע כפעמיים בשבוע לתוכנית ספורט אישית ייחודית שנתפרה במיוחד בשבילו. באותה מסגרת הוא גם רואה תזונאית, רואה פסיכיאטר, וככה ההיענות והטיפול במחלה הוא הרבה יותר גדול. בהמשך, ככל שהמחלה הולכת ומתקדמת, החולה חווה החמרות, הוא מתאשפז, הוא נזקק לסטרואידים דרך הווריד או בכדורים, לאינהלציה ומכשיר אינהלציה, ובהמשך גם לחמצן ביתי שאותו הוא מקבל, בהתחלה לשינה ולמאמצים, ובהמשך לכל שעות היממה. מיעוט מהחולים המחלה מתקדמת למרות הטיפולים הללו שאמרנו, ואז הם נזקקים לטיפולים אנדוסקופיים, דהיינו ביצוע פרוצדורות בברונכוסקופיה, בהם אנחנו סוגרים את האזורים החולים יותר בצורה אנדוסקופית על ידי שסתומים, ואז שאר הריאה היותר נורמלית הולכת ומתפשטת. ובמיעוט קטן של החולים, מכלול הטיפולים הללו לא עוזר, והם נזקקים להגיע להשתלת ריאות. כאמור, בכל שלב, הפסקת עישון ופעילות גופנית מביאה להטבה ניכרת ועצירה של קצב הידרדרות המחלה.